בוא תספר לנו מה הייתם עושים עם החיטה שהייתה גדלה פה. אז החיטה הזאת, היינו משחקים שם מחבואים, ודרך אגב, היינו קוטפים כמה שיבולים, וקולפים אותם. קולפים אותם, ואוכלים אותם. אתה פשוט מקלף, מה, איך זה נראה? יש מה... לה נרתיק, היא בנרתיק, לא? נו. היא בנרתיק. ואתה פשוט מקלף את ה... כן, כן, כן. מה זה, ירוק, מפריד, צהוב? ירוק, בפנים ירוק. ירוק ה... השכבה החיצונית הגרדיל. שאתה מקלף, באיזה צבע היא? ירוק. גם ירוק? כן. והגרעין עצמו, אחרי שקילפת אותו, באיזה צבע הוא? הוא גם ירוק, אבל בפנים הוא כזה חלבי. כמו צבע לבן, טיפה לבן. ואתה אוכל את זה, זה טעים? ככה טרי? כן, ככה זה. מה אתה אומר? כן. כמה כאלה היית יכול לאכול בשביל לסבוע? זהו. ישנו איזשהו פתגם שאומר, כמה שתאכל חיטה, ככה בחתיכות, אתה לא תסבוע לעולם. יפה, לכן זה לא מתאים לנו. מה כן מתאים לנו? תפוח, מלפפון, עגבניה. הכל רעלים אבל. לא, מלפפון ועגבניה לא. רעלים. תפוח, בננה. רעלים, הכל רעלים. זה גודל של פרי, אתה אוכל נהיה שבע. תקשיב, הבננה שאתה אוכל בפלפל, הכל היום מהונדס. הם לא שווים. נתחיל לגדל אותם בעצמנו. זהו. נגדל בעצמנו, נדשן אותם בעצמנו, נחזיר את הקליפות. תקשיב חמודי, כשהגענו מחוץ לארץ, הבינו אותנו זרעים של כל הירקות, וגידלנו פה בבית הזה, גידלנו חצילים, מלפפונים, מילונים, הכל גידלנו. נו. את הבית, נו. אמרת שגידלתם פה. אוקיי. טוב, מה עכשיו, לאן זה ילך? כולם ידעו שאפשר לאכול חיטה. בטח, אפשר לאכול חיטה, כן. חידשת לי. מה אני לא חדש כלום? חיטה, אחת. ספוס ערבי, תשאל אותו, תגיד לו. שתיים, אתה אומר על איזה טעם של חלב? לא, זה צבע כזה... איזה טעם יש לזה, איזה טעם? אני יודע, טעם של... שקד, ירק. כמו שקד טרי? לא, לא, לא כמו שקד שומני כזה גדול. לא, שקד טרי. כן, משהו כזה. כמו שקד טרי? לא קשיח ביותר. לא קשיח, הטרי, הרך הזה, הלבן. כן, כמו שקד? כן. תיארתי לעצמי. זה כנראה מתאים לחיות קטנות. מה אתה אומר? איזה מדהים. טוב, יאללה, לקחנו את המצלמה, קח 200 שקל. נגמר סיפור. יאללה, השם ישמור אותך. תודה, חידשת לנו. מה אני חידשתי שום דבר בעלי אדמה? מה, זה עומד בתקן, יש לו קליפה, אתה מקלף אותו, זה כמו אגוז. אבל זה קליפה יש לו, דקה. אומרים שהרקדן, כמה שיוכל, זה לעולם לא יסבע. לא יסבע מהדברים האלה, כי זה לא בשבילנו. גם שקד, אתה לא עושה ארוחת שקדים. גם שקד, אתה לא עושה ארוחת שקדים. אוכלים את זה בתור לחמים, בתור פיתות. אוכלים שקד אחד. מי שאוכל שקד? אגוז, אז אתה אוכל אגוז עם פרי. אתה לא אוכל עכשיו ארוחת אגוזים. אגוז הוא נלווה לפירות. אני יכול לאכול ארוחת אגוזים, ועוד איך. אז אתה לא חושב בחשיבה טיפית. אני לוקח את האגוזים, ומכניס אותם לבלנדר כזה ידני, עם חוט, אתה יודע? הוא מרסק אותם, שם קצת סוכר בפנים, ואוכל את זה. סוכר זה כימיקלים. כימיקלים, סוכר ענבים אני חושב. גם כימיקלים. אחר כך יהיה לך חורים בשיניים. יאללה, השם ישמור אותך, יפה, חידשת לנו.